תוכנית מנהיגות עולה באקדמיה היא תוכנית משותפת של המינהל לסטודנטים עולים במשרד העלייה והקליטה ומפעל הפיס. הסטודנטים העולים זוכים להשתתף בסדנאות בתחומי המנהיגות והיזמות החברתית, במקביל לעשייה חברתית מאוד מאוד משמעותית. אז אנחנו במנהיגות עולה בשיתוף מפעל הפיס, כדי באמת לעשות משהו משמעותי, להתחבר לאנשים חדשים, לשנות משהו בחיים של אנשים אחרים. אנחנו עושים עכשיו פעילות לילדים מאחד מהבתי ספר. מה שאנחנו מלמדים אותם זה שיתוף פעולה, איך להתנהג עם אחד השני, הם ממש מקבלים יותר מרק משחק, ובסוף זה פשוט מרגש. אני חושבת שלי בתור מישהי שהייתה בגילם לא מזמן, יותר קל לתת להם ביטחון, להבין אותם, ואני בשבילם כמו אחות גדולה. מנהיגות עולה עזר לי להתחבר יותר לחברה הישראלית, כאילו באמת עורר בי כאילו את המסוגלות, אני יכולה להשפיע. וכן לא לפחד, כן לעשות דברים. ואמרתי, בונה, אנשים מתחילים כאילו מקטן ויכולים להצליח. אז במסגרת הפרויקט, בעצם מה שאנחנו עושים בפועל, אנחנו מסירים תכנים אנטישמיים מרשתות. אני חושבת שכל עולה חדש, הוא תקופה מסוימת נמצא בבועה שלו, של עולים, ופה ליטרלי התוכנית גורמת לנו לצאת מאזור הנוחות ולדבר עם אנשים אחרים, לשתף פעולה, לבנות פעילויות ביחד, וזה גם נורא כיף, וגם זה נורא משמעותי. תודה. בתוכנית עצמו הכרתי כל כך הרבה אנשים אחרים שגם הגיעו לארץ כמוני, שגם לומדים, שגם קשה להם, וזה פשוט טוב, זה עוזר. זה ממש כאילו פתח לי קצת עולם אחר פה בארץ. אני באמת רוצה להודות למשרד העלייה והקליטה ולמפעל הפיס על הפרויקט הזה, על התוכנית הזאת. אני מקבלת פה כלים משמעותיים, מטורפים. אני מקבלת מסגרת שנורא כיף להיות חלק ממנה, וזה נורא משמעותי. תודה. זה נתן לנו אזור, מקום לפגוש חברים חדשים, להתפתח. למדנו המון על איך להיות מנהיגים טובים, איך להוביל פרויקטים. וזאת הזדמנות שלא הייתי מקבלת במקום אחר. אז באמת תודה, אנחנו מאוד מעריכים את זה, וזה באמת עוזר לנו בתור עולים חדשים.